זה פודה שבחיים. בחיים לא ייכנס. בחיים לא ייכנס. בחיים. כן, זה אני. אתם בטח שואלים את עצמכם איך הגעתי למצב הזה. את הכובע של הפורטנייט? יו! כן, אח שלי קנה לי באמסטרדם. חזק. נכון? תראה מה הבאתי, תמת, אחי. הבאתי תפוח, משמש, נענה, צוטים, אחי. הולך להיות פה פונץ' פסיכי, אחי. אנחנו מתכננים לעשות היום ערב פונץ' מטורף. מה קורה, חברים? אז ככה, עוד כמה דקות ליל צריכה להגיע, אני באתי לאסוף אותה, ויצא לנו לדבר היום בבוקר, ואמרתי לה שאתמול הלכתי מכות. כמו שאתם רואים, אני באמת לא נראה טוב, אני גם קיבלתי פה את הדבר הזה בשפה. והאמת היא זה כי אתמול שתיתי קצת יותר מדי, וכשבאנו לצאת מהמועדון, אני נתקעתי בעמוד. אני נשבע לכם, זאת האמת. ואלי, זה לא הוא מהסרטונים, אני אומר לו, כן, סחקה לי, זה מלא, היי, זה לא מישל טרוני. בכל מקרה, עכשיו היא רואה אותי לראשונה, אני רוצה למשוך את זה עוד קצת, ובואו נראה איך היא מגיבה. אני בשוק. תראי פה. הוא פיצץ אותי. הוא פשוט פיצץ אותי. סרט, ילד כזה טוב. את רואה? כאילו זה, ממש רואים את זה. יו, חיים שלי, לא הלכת למיון אחרי זה? לא, נכנסנו שם לפורום. אוקיי. ואני עם המצלמה, אני מצלם. הכל. אז מסתבר שנתפסתי שם על מישהי והתחלתי לצלם אותה הרבה. והיא הייתה חברה שלו. ואז הוא כזה בא בקטע כאילו של מה אתה עושה, מה זה, אני אומר לו אחי, אני עושה דוקומנטרי, אני מצלם הכל, אני עושה ולוגים וזה. והיא לטובתי, היא מכירה. היא כזה גם הצטלמה. מבינה? אוקיי. היא מכירה הכל, היא צופה בוולוגים, והיא מנסה להרגיע אותו. הוא אומר, תמחוק עכשיו את הכל, וזה, אני אומר, אח שלי, כאילו, סבבה, אני לא אעלה את זה. אני לא מוחק, לא, תראי שאתה מוחק. ואז התחיל דחיפות וזה, נתתי לגל את המצלמה, והלכנו שם מכות. גם אני הכנסתי בו כמה. פוצצת אותו? גם, בטח. כן? כן, פשוט אחר כך חברים שלו התערבו, ואז מתן התערב, והפרידו, וזה היה כזה הכל מהיר. אבל מתן, הם התערבו בקטע של להפריד, את מבינה? איי, קיבלתי פה בצלעות גם אחת, חזקה. מחברים שלו? ממנו, לא יודע, היינו לרצפה, נראה לי באטובי, כאילו ש... אשכרה? כן. יו, בני זונות. אמא, היה לך פה כלום, מה יש לך? מה אתה מפגר? הייתי מוכנה עם הפלאש. סתם, אני עובד עלייך, זאת מתיחה. מה מתיחה? זה לא באמת, נראה לך, הלכתי מכות. לא מאמינה לזה, נו. נשמע לך, אני פשוט הייתי שיקור מת ונתקעתי בעמוד. קשה עם מי שאת רוצה, גל, מתן. תגיד לי, אתה מסתלבט? ואתה מתאר לי אותו עם כובע נייק? מה, גזבל, אני אימדתי לך. בואנה, אני שחקן. אתה שחקן, אבל... אני שחקן נפלא. רק תני לי צ'אנס להוכיח לך. אני אעשה את זה. אני אעשה את זה. אני מתקשרת למתן לשאול אותו. אני קורא את צער וגל, שבורים על החיים שלהם, צורחים באמצע הרחוב. צער נכנס לאוטו, כל הפרצוף שלו אדום עם פצצה בעין. רגל מחוץ לצער, תשים, תשים לך גורם. תורא למה לא יודע, כבן למה זה לא יודע לשתות. בסדר, יש בסטולים ויש פאקינג לילה, לאבד את זה. הברכיים שלו עם חול, אני אומר לו, צער, מה קרה לך? אני נכנסתי את הקיר ואני נפלתי. אני מספר לה את כל הסיפור, שכבתי על הרצפה באטובי, מה היא אומרת לי בסוף? בסדר, צריך ללכת מכות פעם בשנה. מה אני אמורה לעשות? לבכות? ריחמתי בלב. שמע, היא לא דאגה לי מספיק, מתן. כי לי לא אכפת לי כלום, רק קשיות. אם היית בצוות חרטה, אולי אכפת לי יותר. נכון, מאוד אם היית בחרטה, גנג. טוב חברים, אז ככה, יש לליאל מעריצה שרופה בשם סתיו. היא לא אוהבת שאני אומר מעריצה, אבל אין מה לעשות, זאת האמת. אני יכול לקרוא לזה עוקבת, צופה, אבל זה מעריצה. בקיצור, יש לה מעריצה שרופה בשם סתיו, שהיום מחוגגת יום הולדת 16. אז ליאל החליטה להפתיע אותה. בואו נעשה את זה. יאללה. מוכנה? כן. אז הלו חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. אגב, הערב פונץ' יצא סבבה. הוא יצא כי... סבבה, אחי, הוא היה כישלון חרוץ. בוא נדבר על זה תכלס עכשיו. למה אתה מתוסכל ממנו? ככה, כי זה מעצבן, אחי. וואלה, הבאנו מתקן, חתכתי פירות, אחי, עברתי, קניתי דברים, יעני, וכלום, מכניס, הכל נראה סבבה, פתאום הברז לא עובד, אחי, פדיחות, אנשים רוצים לשתות. צריך לשים את הכף בפנים, אחי. מה, זה נראה לך סבבה? זה נראה לך מגניב? לא, אתה צודק, אחי, אבל בסדר, נראה גם. לא, אחי, וואלה, לא סבבה. נעשה את השבוע הבא, אני שונא את הדברים, אחי, ממציאים לך משהו עם ברז, והברז לא עובד. אז למה אתה ממציא עם ברז?
אם אתה לא יודע, אז אל תעשה, אחי, זה פוטש, אבל שתינו את זה. אבל זה עולה כסף, אחי, קנינו את הדבר. הברז לא פעל. איפה זה? איפה הדבר הזה? אחי, מתן די. מתן די. הנה, אתה רואה? דרך, כלום, אחי. מה אתה עושה, מתן? לא, אל תשבור, אל תשבור, זה לא שלנו, זה של רם, זה של רם. זה לא שלנו. מה אתה עושה? אתה רוצה לקבל שאלות לידור? אני מסוגל לעשות גלח, כל הראש. אתה צריך להביא לי סקופ, אחי. מה להביא? סקופ על בחורות שאתה יוצא איתן, הודעות. תביא מישהי שאתה יוצא איתה לפה, ואז תקבל פאקינג שאט-אוט, הבנת? אם לא, אתה גמור אצלנו. שאט-אוט ענק לבר עמית מאור בר, תודה רבה שאתה צופה. תירשמו כמנו, יתפלו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בפלוג הבא, חברים. להבתכם.